שלום לכולם, אני איז'ו וחזרתי אליכם מחופשה קצרה. הייתי ברומניה, בטיול קטן משפחתי, בקרתי בכל המשפחה, בכל הערים, היה ממש יפה. היום אנחנו בתוכנית נוספת אחרי הרבה זמן, ואנחנו מכינים היום הבסקוטי. אם אתם לא מכירים מה זה בסקוטי, זה העוגיה שנאפת פעמיים. אנחנו מכינים אותה מקמח, ביצים ועוד. אני שתיתי הרבה ברומניה בטיול, אז תסלחו לי אם אני קצת לא מרוכזת. אבל יש לנו פה אורח להיום, משהו לשתי דקות. שלום, אסטבריה. שלום לך, מה שלומך מותק? התגעגעתי אותך מאוד. אני לא. למה לא? לא התגעגעתי, מה נעשה? איך היה ברומניה נשמע? בסדר מותק, היה ממש מצוין, פגשתי את אמא, אבא, סבתא, סבא. כן, פגשתי את הילדים, פגשתי את האחים, החיות, את כולם. מה שלומה, איזה קטנה? בסדר, עדיין אומרת מ-מ-מ-מ. תפסיק כבר עם השטויות שלך, מי הפקת מזה? אני בן אדם אדיש, אני עדין, כן. מה נבשל היום? אז ככה, ערב טוב. ערב טוב. היום אנחנו אמרתי להם, נעשה בסקוטי. מה זה? עוגיה בסקוטי זה באיטליה, לקחו בסקוטי בכיסים ולקחו אותם לדרך. של הוויסקי. בדיוק, אז אפשר וויסקי, בדיוק, נכון, אפשר להמשיך? בטח, תמשיך. אז זהו. בסקוטי זה עוגיה מאוד טעימה, אפשר לשתות אותו עם ונסאצ'וס, שזה יין מתוק, בטוסקנה עושים את זה, אבל גם אפשר לאכול את זה עם קפה. היום... תגיד לי, מה שלום דוד לואיג'י בטוסקנה? דוד לואיג'י, יש לו בעיה קשה. מה קרה? וזו הסיבה, אני נסעתי לשם. מה קרה, דוד לואיג'י? הקיבה שלו לא עובדת כמו שצריך. קראו לי לשם, לעזור לו. בגלל הוא מעשן סיגרים. יכול להיות. אבל טיפלתי בו. ובאים אימא שלו. טיפלתי, פתחת כן. פתחת לו את כל השואה. לא, אבל עשיתי לו חוקן. זה טוב. עם עלי סלרי ועוד כמה דברים. של הקקטוס. נכון. זהו, היה ממש... היה ממש טעים. ממש... אז אנחנו נמשיך. בטח נמשיך. אז בבקשה. אתה יודע שזה קפה שלי. תודה על הפרגון.